שלא רצית להתחתן איתי. בת. יפהפיה. יודעת איך אני יכולה לדעת אם בחור אוהב את השמלה שאת לובשת? לא, איך? אם הוא מנסה להוריד לך אותה. הסדרה מבוססת על הספר המצליח של שרית ישי לוי, מלכת היופי של ירושלים, אז מי שמכיר את הספר, שישכח ממנו. ברוך הבא לסדרה, מלכת היופי של ירושלים. סיפור על משפחת הרמוזה, משפחה ספניולית בירושלים של שנות ה-20 עד שנות ה-40. שבעצם על המשפחה רובצת איזושהי כללה של חיים ללא אהבה. בקרוב מאוד תהיה אצלנו חתונה. ארבעת הנשים שמלכת היופי של ירושלים חיות עם גברים שלא אוהבים אותם. וזה עובר בדורות בכל המשפחה. מהסבא עד לאבא וכולל הבנות. כל דמות חווה איזושהי החמצה נורא נורא גדולה בחייה. התסבוכים שיכולים לבוא בעקבות אהבה או חוסר אהבה. יחסי אהבה שנאה בתוך המשפחה. יש שם רומן, יש מלחמה ברקע, ויש הקרבה, ויש את האנדרדוג. הוא סיפור אהבה בלי אהבה. כל האפוס המשפחתי הזה מתרחש על ציר תקומתה של מדינת ישראל. הבאנו שחקנים מעולים. יש את מיכאל אלון, הילה סעדה, מלי לוי, עירית קפלן, תום חגי, איציק כהן, מל שרף, אלי סטינף, מיקי קאם, ישראל אוגלבו, רוי מילר, שולי בן יוסף, דוב נבון, תמיר גינסבורג, שם סולימן, לונה מנסור, עומר דרור, מוריס כהן. ובתוך כל הדבר הזה יש לנו שחקנית חדשה שקוראים לה סואל. היי, אני סואל. זה נחשול, זה כזה סלנג של גולשים. קח לנו לבחור אותה המון המון זמן, פשוט מדהימה. גם שחקנית טובה וגם אישיות מדהימה. זה קצת מרגש. אנחנו חוזרים אחורה בזמן, לתקופה שכמעט ולא נגעו בה בעשייה הישראלית. תקופה לפני 100 שנה. בגלל שאנחנו הפקה תקופתית, אסור לראות ולשמוע שום דבר מודרני. נורא קשה למצוא את ירושלים בשנות ה-20. ירושלים בשנות ה-20 בירושלים לא קיימת, כך שהלוקיישנים לוקחים אותנו מאוד רחוק. משל עצמו לבוא לצפת, כי יש משהו בצפת שהוא כאילו יותר ירושלים מירושלים. אנחנו הולכים לבנות מודל של השכונה ובתוכו מנסים להכניס אנשים. צבו פה עולם שלם שבנו מאפס. אני לא יודעת אם מותר להגיד את זה, אבל וואלה יש לנו כאן וואחד הפקה. אתה שולח את הצופה לתוך עולם שהוא לא מכיר. עולם ישן, עולם ללא חשמל. אנחנו עוברים בעצם מהשלטון הטורקי עד למנדט הבריטי, ובעצם עד להקמת המדינה. בגדים, השיער, וואו, וואו. כל פעם שמביאים לי כאן סט אחר ללבוש או עושים לי איזה לוק אחר, אני כאילו נפעמת, זה מטורף. איפורים, כל דמות עוברת 20 שנה בסדרה, אז כל אחד צריך לראות אותה מההתחלה עד הסוף. פעם ראשונה שמישהו ככה מבגר אותי. הכל מכינה, הכל. כואב להם שאני מהממת. וואו. יש לי 3 תקופות חיים שונות ביום אחד של צילומים. אני ממש גאה בהפקה הזאת, באמת. כי זה לא מובן מאליו לעשות הפקה בסדר גודל כזה בישראל. אתה יודע מה זה ללמוד 50 פרקים בעל פה? עבודת השחקן זה עבודה מאוד מאוד רצינית. הקלסר, הוא חבר שלי הקלסר, אני קניתי אותו במיוחד. הוא הולך לישון איתי בלילה. והכנתי לעצמי דף כזה, כמו תרשים זרימה,
מה קרה בסצנה שלפני, ואיפה פגשתי את אותה דמות שיש לי איתה עכשיו סצנה. זה הקלסר שלי, שזה קלסר קצת אחר משל הילה. מעט שונה, פחות הערות. הכל פה. אני זוכר כבר את הכל בעל פה. היום הטורקים מגיעים, סצנה 101, שזה אומר פרק ראשון, סצנה מספר 1. זה אחת הסצנות הגדולות והחשובות בסדרה, זה הסצנה שפותחת את הסדרה. רוצים לתת הצצה? בוא. רוזה מתחילה כבת יתומה, והיא מגיל קטן התחילה לפרנס את המשפחה הקטנה שלה, שזה בעצם היא ושני אחיה. זה ביתי הקט והצנוע. הטורקים בעצם באים ולוקחים את אח שלה. חופשין, פתחו את הדלת וחיפשו אנשים שהתנגדו למשטר. היה משטר שהוא היה מאוד נוקשה. סצנה מאוד מאוד חזקה. יש פה שווארמה? אתה מכיר את זה שאתה שומע כינורות מנגנים לך מרחוק? ואתה רואה את הדבר הכי יפה שראית בחיים שלך. ככה גבריאל פוגשת רוחם. אנחנו מתאהבים. אהבה, ממבט ראשון. אפשר לעזור לך? כשהיא רואה את גבריאל, she knows. זה האחד. כמו שאתם רואים, בחורה אשכנזייה טובה. והיא לא סמך טטניקית. אשכנזייה. והילדים שלכם, מה? מה יהיה להם, דם מעורבב? הנכדים שלי! היא תלד לך אינוולידים, גבריאל. אני אוהב אותה. מה זה קשור? אני אהבתי את אמא שלך שהתחתנו? אז לא היה מקובל להתערבב. בחיים. אבל בחיים לא תראה ספרדים להתערבב עם אשכנזייה. סליחה, אדון? ואז רוזה, נתקעת לנו באמצע. יש עבודה פה? זה מה שנקרא גורל. כמו דלתות מסתובבות. מה היא רוצה הזאת? היא מחפשת עבודה. פארה, עם ביארסטו פרונטה. לפחות עם מי שלנו. רוזה מסורדת אמיתית, היא מנקה בבתים של אנגלים. לא נראית, לא מהווה שום איום. עד שהיא פוגשת את גבריאל הרמוזה. לימים התברר שטעינו. מרקדי, ראש המשפחה, היא בנתה יחד עם בעלה אימפריה מטורפת בדליקטס. חנות בשוק שמוכרת מעדנים מכל העולם. דברים כאילו שהם באמת היו אז הטופ של הטופ שבאת לחפש לך, לא משהו שאתה קונה בסופר. זו החנות במחנה יהודה. והיא שומרת על האימפריה הזאת בכל מחיר, אבל בכל מחיר. היא מושכת בחוטים שם של כולם, בוחשת, שתלטנית. התקבלת. חשבתי שאני מחליט. אתה מחליט, מה שאימא שלך אומרת לך להחליט. וכך היא גם מנתבת את החיים של הבן שלה. אנחנו הולכים לצלם סצנה גדולה, דרמטית מאוד, מיוחדת. יש בה גם הפתעה קטנה בסוף. מחכים לשחקנים. לא, אבל איזה סצנה? סצנה קטנטונת של חתונה. חתונה? אני הלכתי להיות בחתונה של הגיבורים שלי, אורחת בחתונה של הגיבורים שלי. שהוא הזמין אותנו ואת שרית, הסופרת, ובאנו כמו אורחים לחתונה של הדמויות הבדיוניות שכתבנו, זה היה... התונה הראשונה שהייתי בה שהיה אוכל, ולא הייתי צריך להביא צ'ק. טוב שבאת. אתה עושה מזה אחר כך קליפ חתונה? המזימה שלי הצליחה. הכל מסודר, הכל סגור, הכל נעול. היא מחתנת את הבן עם מישהי שנקטע בתי שימו של אנגלים, אם זה מה שימנע מהבן להתבולל ולהתערבב עם אשכנזים, או להתחתן עם מישהי שהיא בכלל לא ברמתו, כל האמצעים כשרים. זה שברון לב, בגלל שזאת ההחמצה הכי גדולה של החיים של שניהם. אני יודעת שלא רצית להתחתן איתי. את לא שמה. גבריאל הרמוזה מוצא את עצמו נשוי לאישה שהוא לא אוהב, כי אימא שלו מענישה אותו. אני עשיתי את מה שצריך. וזה בעצם המאורע שמחולל את הסדרה שלנו. האיבוד שליטה על החיים שלו פשוט יוצרת חורבן אחד גדול.
אני לא מבין, אביב אלוש לא בא לקחת אותה? אמרתי למיכה, אני לא עוזבת אותו מעכשיו, הוא ורק הוא הפרטנר שלי. כל פעם בסיטואציה אחרת. מרקדה! פה בבטן צריך לגדול הנכד שימשיך את משפחת הרמוזה. בת. יפהפיה. נקרא ללונה, כמו הירח. רוזה בעצם נוסעת לגבריאל שלא אוהב אותה. את כל האהבה שאין לו לתת לרוזה, הוא בעצם מנתב לתוך האהבה שלו, לבת הבכורה שלו, ללונה. רוצה את אבא? מביאה לו את הקרן אור, אם תרצה את אור הירח, את הלונה לתוך החיים שלו. יש קנאה ביחסים שלהם. לונה מקבלת המון אהבה מגבריאל, שזה משהו שרוזה עובדת מאוד מאוד קשה בשביל לקבל. יורדות לי דמעות עכשיו, למה אתה מחבק אותי? כשזה מגיע לרגעים האמיתיים, היא באמת רוצה את האהבה שלו ואת התשוקה. וזה משהו שהוא קשה. יש להם מערכת יחסים שהיא כל כך עמוקה וחזקה, שמולידה ממנה להיות קצת מפונקת ולעשות רק מה שהיא רוצה. ומעליין אותה, בעיקר ז'ורנלים ואופנה ועקבים גבוהים, היא מלכת היופי של ירושלים. הסדרה הזאת מתרחשת בשני צירי זמן מקבילים כל הזמן. אנחנו מתחילים בשנים המוקדמות של הנישואים של גבריאל ורוזה, אבל באותו הזמן אנחנו גם מתחילים בשנות הנעורים של לונה, ביתם הראשונה. אני לא מאמין, אבל אני לא מאמין. לונה נורא מאמינה באהבה, ממש. היא פועלת לפי הלב שלה ולפי מה שמרגיש לה. היא אנטי מוסכמות, מה מותר, מה אסור, מה לגיטימי. איך מתנשקים? מה שאת צריכה זה לתת לו לשים את השפתיים שלו על שלך. ואם הוא לא יעשה את זה? מקדימה את זמנה לחלוטין, במיוחד של אותה תקופה. היא רואה את חוסר האהבה מסביב. היא רואה את זה אצל ההורים שלה. מה את עושה? בלבנוני. היא רוצה להתחתן מאהבה ולא משידוך. והיא רוצה לעשות את הבחירות שלה. את כבר בגיל ש... שבחור שאת מסתובבת איתו, זה לא סתם. היא ממש מורדת. דוד בעצם כל הילדות שלו גר בשכנות למשפחה מאוד מאוד עשירה, אז הוא ראה כל הזמן את מה שחסר לו, את מה שאין לו. דוד, כסף לא מעניין אותי. כי תמיד היה לך. אולי. אבל בגלל זה אני מוכרת את הבחורים שלי בגלל מה שהם. לא בגלל הכסף שלהם. פעם ראשונה שאני עושה כזה דבר, זה מכניס קצת לאיזה... מה אני עושה פה, מונה, אני בא... אני בחבר'ה הגדולים, מה שנקרא. זה דוד, חבר שלי. לא יודע, נראה לי שאני בר מזל להיות פה. דוד בשביל יונה הוא בן השכנה העני. אין לו מה לתת לה בעצם, כביכול. אז הוא כל הזמן הולך קדימה ואחורה, קדימה ואחורה במערכת יחסים הזאת, מה ש... קצת מדליק אותה אפילו. הרבה זמן הוא מחכה? לפני שנייה הגעתי. שיש עוד פה יותר משנייה. הקשר ביניהם מאוד מאוד מרגש. הוא נותן הרבה מאוד ריגושים. סדרה תקופתית, מן הסתם גם הריקודים של אותה תקופה היו ריקודים אחרים ממה שאנחנו רגילים היום. צ'ה צ'ה, ולס, צ'רלסטון, סווינג וטנגו. אין לי רקע בריקוד. ישראל החביר לחלוטין. הוא הרקדן. בעיה. הגענו לחזרה הראשונה עם קלוד. זה היה בשבילי כולם מאוד ללכת. היו רגעים של משבר. מי פה? דוד אמור להיות כאילו לעשות בית ספר לכל הרקדנים. זה השואו שלו. ממצב מינוס אפס להגיע להיות רקדן על. סוס רגע. שלוש. ידדדד פאוזה. סואל, כאילו היא נולדה לזה. למדתי ממנה, מאוד הסתכלתי עליה, על הביטחון שלה, על התנועתיות שלה. עשינו המון המון חזרות. הוא ראה שהוא משתפר, שאנחנו משתפרים, שהדבר הזה מגיע כמה שיותר קרוב לנקודה שבה רצינו שזה יהיה. רציתי מאוד להיות טוב. יש מטרה ואני חייב להפגיז בדבר הזה. הלכנו עד הסוף, עד הסוף. פרעתי חצי כתף. היום
היום זו סצנה הגדולה, הטנגו הגדול, שישראל וסואלה התאמנו עליהם. אני חייב להודות שאני טיפה חושש. צלם את הרצפה. זו לא רצפת ריקודים. רק אל תגלו לישראל שהרצפה לא טובה היום. אני בפנים בדפיקות לב, כאילו זה מאוד מתנגש מה שאני אמור לשדר עם מה שאני מרגיש. באתי לעודד, אמרתי לו, בבקשה, אני חייב לשחרר את זה לדעת שאנחנו אחרי זה, ואחרי זה כאילו, בוא נעוף. היה מלא ניצבים שכל אחד ואחד מהם רקדן פי 7,000 יותר טוב מאיתנו. עכשיו אני רואה אותם עושים חזרות לפני הזה, אתה אומר, מה אני עושה? מה אני עושה? היה סיבות להילחץ מהם, אבל הרגשנו שאם נעבור את זה ביחד, ואם נראה חוזקה כפרטנרים, אז יש לנו סיכויי הצלחה הרבה יותר טובים. יש לך, זה לא קשור, זה יש לך. מצלמות בכל מקום, תאורה, הכל מוכן, כאילו, זה המאני טיים. בחיים לא הסתכלו עליי כל כך הרבה אנשים בו זמנית, והלחץ היה אדיר. אני יודע שזה חייב להיות פרפקט, אין לנו הרבה זמן לעשות יותר מדי טייקים, תאמנו על זה מספיק, אנחנו חייבים להביא את זה. התחיל האקשן, אני משחרר, הגוף עושה את מה שהוא צריך לעשות, מה שהתאמנו עליו. אני ידעתי שהוא יכול לעשות את זה. היה לו את הרצון, הוא מאוד רצה שנצליח להביא איזה נאמבר שיזכרו. חיות כפיים, כולם עומדים. זה היה כמו לעבור לידה מוצלחת. אין סיפור כזה, באמת. אני מאוד גאה בו שהוא עבר את האתגר הזה, כי זה... אני יודעת שזה משהו שמאוד היה לו חשוב. היא הפרטנרית המושלמת, נתנה לי המון ביטחון. סוף סוף, זה קרה, אני מאושרת. רוזה. תגידי, לא אכפת לך עם מי הבת שלך מסתובבת? עם הבן שלי. ואם את לא מאמינה לי, תשאלי אותה כשהיא חוזרת. משפחת הרמוזה ומשפחת פרנקו גרים בשכנות, יש יריבות. רוזה, אני מדברת אלייך. אני לא שומעת אותך. מצד אחד, משפחת הרמוזה מאוד מאוד עשירה, משפחת פרנקו, משפחה די קשת יום. שמע, הם לא ברמה שלנו, בוא. רוזה וויקטוריה, בהתחלה הן חברות מאוד מאוד טובות. רוזה וויקטוריה באות קצת מאותו מקום. רוזה לא גדלה במשפחת הרמוזה כמו גבריאל הנסיך. היא באה מהשפטות, היא חתולת רחוב. וויקטוריה, שלא גדלה לאושר והיא אלמנה, יש להם איזשהו פצע שהוא קצת דומה, אבל האחת פתאום התחתנה עם כסף, פתאום תופסת עליה תחת. ואז הן הופכות להיות שכנות אויבות. משפחת פרנקו והרמוזה זה לא יקרה. והבן שלי גם עושה לי קצת בעיות, ואני חייבת לעורר פה את העניינים. זה לא יקרה פשוט. הם מסכנים. מסכנים? בסופו של דבר, הבנות שלך רוצות להיות איתנו. שכונה קטנה. בושה! איפה הכבוד שלכם, משפחת הרמוזה? צ'ילבוט, קט פייט כזה. וזה מאוד קשה לי, מלי, כי אנחנו מאוד חברות טובות, אני התאהבתי בעל הסט הזה. כל הכבוד, רחליקה. כל הכבוד. תעודה טובה הביאה. נחת. הרבה נחת יש לנו מהילדה הזאת. כל הכבוד, גרילה מיה. אבל את, כזאת תעודה גרועה עוד לא הבאת. את לא אוהבת ללמוד, בסדר. אבל למה בספורט קיבלת אפס? אני גם לא אוהבת לרוץ. רחליקה היא ילדה טובה. היא לא עושה בעיות, היא לא עושה בלגנים. היא מאוד צייתנית. תלמידה טובה, היא מביאה ציונים טובים הביתה, היא קוראת ספרים. ברור שאני מועדפת. כן, אבל זה לא מפריע לי. לא, אני אסביר לך משהו, זה לא מפריע לי, כי אני כל כך נותנת לך את המקום, אני כל כך בטוחה במקום שלי. רחליקה היא כמו מאזנת בין כולם. נותנת לכל אחד את הכוח שהוא צריך. אני אוהבת אותך הכי בעולם. לפחות את. כל רגע קטן שרוזה ככה יושבת לבד בבית ואף אחד לא רואה אותה, דווקא רחליקה רואה אותה. לונה מקנאת ברחליקה ברגע שהיא מקבלת תשומת לב על הלימודים שלה. היא אוהבת ספרים, אבל היא לא משתמשת בהם רק ללימוד, היא משתמשת בהם גם לדברים אחרים. אחר, יש השפה של מפאי. אולי תרצי לבוא איתי.
שהאנגליזם סלחו מפה. מי יהיה בממשלה? בגוריה? הרוויזיוניסטים המנוולים ישמור השם. גבריאל הוא כמובן מפאיניק מושבע, מעריץ גדול של בן גוריון, והוא לא שם לב שאחת הבנות שלו מתגייסת מתחת לאף שלו לעצם. היא בעצם ממש הופכת להיות לוחמת. בגלל שהיא רוצה קצת להיות עם הבחור הזה, אז היא מתחברת לאצל ולדרך שלהם. רחליקה, במה הסתבכת? רחליקה היא צלפית בלידה. רחליקה ולונה זה... זה אינג ויינג. הן כאילו משלימות אחת את השנייה איפה של השנייה חסר. נכון. תחשבי את. בשביל לחשוב יש לי אותך. אני היפה, שכחת? נכון. איך אני יכול לעזור לך? אני רוצה שתכתוב בשביל מכתב שתשלח אותו אליי. למי? לאח שלי, אפרים. אני לא ידעתי שיש לך אח אפרים. ככה זה במשפחת הרמוזה, לא מדברים. אפרים, שאותו אני משחק, הוא אח של רוזה. והוא טראבל מייקר, הוא בא לעשות נזק. אני יודע שאתה רוצה שאני אלך גבריאל, אבל אני נשאר בשביל רוזה. אני אוהב את רוזה אהבה מאוד גדולה. מה שאי אפשר להגיד עליך. אתה הפכת את אחות שלי לסמרטוט שמנקה לך, מבשל לך ומביא לך ילדים. אפרים, מבחינת גבריאל, הוא פרזיט ששותה לו מהערק ונמצא במפה הפוליטית בדיוק בצד ההפוך מגבריאל. תקוע לו כמו עצם בגרון גם ככה בבית. זה הבקבוק האחרון. אתה צריך להביא עוד מהדליקטס. אפרים מאוד אוהב להקטין את גבריאל, זה להרגיש בבית, בבית של גבריאל. חתיכת חרא. בגלל זה שמתי אותו במחסן. באיזשהו שלב, הוא מבין שהוא נהנה מאיזשהו פורקן אלים. הוא מנתב את זה למקום הנכון, מצטרף לאצל, ושם הוא בעצם יכול... לתת פורקן לכל האפלה שיש בו. אנחנו הולכים לפוצץ את האמריקן קולומי. כשהייתי ילד וחלמתי להיות שחקן, בתכלס, כל מה שרציתי זה להחזיק אקדח, לירות באנשים, ואפרים מספק לי את זה בכיף. כשהסתיים הסגר הראשון, החלטנו לצאת לצילומים. אף אחד לא ידע שהסגר השני מחכה לנו מעבר לפינה. ישראל צועדת לסגר נוסף. הממשלה מאשר, הסגר יחל ביום שישי בבוקר. שבה היינו בטוחים שכאילו טוב, מפסיקים. הסגר מתחיל בשישי. לא ידענו אם נמשיך לצלם או לא, כן מבטלים, לא מבטלים. הקורונה זה הדבר שהכי מפחיד אותי מהכל. ברגע האחרון, הסיכו לכולנו עובד חיוני. וצפת נסגרה לחלוטין והפכה להיות יוניברסל סטודיוס. לכולם המוטיבציה כל כך גבוהה להמשיך לספר את הסיפור הזה ולהירתם להפקה הזאת. ממשיכים לעבוד, חייבים לעבוד. הרחובות פה היו ריקים, רק אנחנו היינו פה. כל אחד שעובר ברחוב זה ניצב שלנו. ואנחנו בוראים עולם בתוך כל השקט הזה. כבוד לעיר שלנו, כבוד לצפת, שכאן ההפקה, וההפקה בסדר גודל כזה. יש לי אישור לצאת מהבית. אני חיוני, לתחושה שהם זקוקים לך. גורל או ההיסטוריה של הסדרה שמכת היופי של ירושלים יהיה כרוך לנצח בסיפור של המגפה העולמית של הקורונה שנחתה עלינו תוך כדי.
זה סגר אותנו פה בצפת. לא יצאנו מפה, זה בית האח הגדול. כל פעם אני מאיים בהדחה, היא לא קורית. פוט, חמסה. זה גרם לפרויקט הזה בעצם לשקוע יותר עמוק לתוך הלב שלנו, ולקחת אותנו למקומות אחרים ולעומק שלא היינו מגיעים אליו אחרת. יש ויכוח בסט. מי היא מלכת היופי של ירושלים? מלכת האופי ומלכת היופי. הפוך? אולי? אני חושבת שרוזה היא מלכת היופי של ירושלים. תראו, משפחת הרמוזה, לקחתם את כל הכסף של ירושלים. גם את תואר מלכת היופי אתם רוצים? בואו נשאיר את זה לאמא שלי, מלי לוי. רוכל! איזה מתוקים אתם. אתם רוצים לדעת מי מלכת היופי של ירושלים באמת? אז הנה, חזרתי. שימו לב, זה ספוילר. מלכת היופי של ירושלים, הם מסתכלים עליה. אני חושבת שכל הנשים בסדרה הזו הן מלכות היופי של ירושלים. הן מלכות היופי של החיים עצמם. אם אתה תיקח ותפריד כל דמות ודמות על העוצמות שלה, על העומקים שלה, על האומץ שמאפיין את הדמויות הנשיות כאן. רואים נשים עוצמתיות, חזקות, מתגברות, מתעלות על כל הקשיים. אם הגברים זה הראש, אז הנשים זה הצוואר שמסובב אותו לאן שהן רוצות. לונה הולכת נגד המוסכמות של התקופה ההיא. ויקטוריה, אישה חזקה, עצמאית. ורוכל, העוצמה שלה היא באה מתוך הלב שלה. הרבה נשים שרוצות לצאת לפרוץ את השלשלאות האלה של התקופה. אני לא אתחתן עם בחור בגלל הכסף שלו, כמוך. את חיה עם אבא בלי אהבה. את רוצה שגם אני... לונה! זאת סדרה פמיניסטית, אני לא יודע מה אני עושה. נשים לא צריכות לחכות שיתנו להם. נשים צריכות לקחת. שיש אישה חזקה זה דבר מדהים, אבל שאישה חזקה חוברת לעוד אישה חזקה, זה בלתי מנוצח. ואני מאוד מאוד הגיעה לשחק אישה כזאת. זה היה מסע ארוך ומיוחד, זה החזיר אותי כל כך אחורה בשנים למשפחה שלי, לאבא שלי. 80 ימי צילום, הפקה הכי ארוכה שלדעתי, לא רק אני, כולם עשו פה. מרגש. שנכנס לפרויקט הזה, התמסר אליו באופן מוחלט ואבסולוטי. ואני חושבת שזה נורא יבוא לידי ביטוי במסך. התשוקה והאהבה שלנו לדבר הזה. אבא שלי נולד בירושלים בסמטאות האלה, ואמא שלי גדלה פה. סדרה שמתפרסת על 50 שנה עם פיצוצים וסוסים ומלחמות, קרבות, מכות. פעם שנה שאני כותב משהו שבאמת השתמשתי בילדותי, בזיכרונות בית אבא, בית סבא, זה לא בגוגל, אין את זה, זה פה. יש לנו צוות מהחלומות. זה סדר גודל של, שהוא בלתי נתפס כמעט, גם מבחינת כמות הפרקים, גם באיכות שלהם. אנחנו עושים סדרה מאוד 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 מיוחדת. מה? בסוף זה סדרה על אנשים, וזה לא משנה אם אנחנו 100 שנה לפני, או שאנחנו בימינו אנו. יצרים של בני אדם נשארים אותו דבר. משהו אנושי שלעולם לא ישתנה. מילה חכמה לא יצאה לי מהפה. גם הזדקנה, גם נעשתה מטומטמת. לפעמים אנה מגיעה פה, אנה פרנק, פה אנה פרנק ישנה. אנה, תעלי הביתה! מה שהיא עשתה במסיבת רווקות.